שלום ילדים, היום אנחנו הולכים לדבר על קונפליקטים במשפחה. קוראים לי תאב רובין, אני מחנכת לאומנות ואני מדריכה של חינוך חברתי במחוז מרכז. אני מלמדת בבית ספר בין העדרים בלב השרון ובמרכז מטמון בנתניה, ואנחנו נדבר, כמו שאמרתי, על הקונפליקטים בתוך המשפחה. אנחנו רגילים לשמוע על קונפליקטים בתוך בית ספר, על מתי אנחנו מתווכחים על המגרש, על מי ישאיר את הלכלוך בחדר אומנות, מי לא ניקה את המבואה וכל מיני דברים כאלה שאנחנו באמת באמת רגילים לדבר עליהם. מה אנחנו נעשה היום? היום נדבר על קונפליקטים במשפחה. אנחנו נלמד כל מיני מושגים חדשים ואיך אפשר לנהל שיח שהוא מקדם בין בני המשפחה. אנחנו נזכר ונחשוב ונאתגר את החשיבה, ולבסוף אנחנו אפילו נצייר קצת. אנחנו נכין גם איזשהו כלי לשיחה עם המשפחה, ואני מאמינה שאחרי השיעור הזה אתם תצליחו בעצם לנהל שיחה יותר טובה ויותר מקדמת עם המשפחה על כל הקונפליקטים שקורים לנו בזמן האחרון. אז מה להביא לשיעור? קודם כל אני ממש מבקשת שנתארגן מראש. אז תיקחו את הדברים שאני מראה לכם כאן. יש לנו כאן טושים או צבעים, מספריים, עיפרון ודף. ואני מבקשת שתביאו לכם גם מה שיכול לעזור לכם להישאר כל הזמן של השיעור ליד השיעור. אין פה הפסקות. השיעור הזה גם שיעור מאוד מאוד קצר. אתם מתבקשים להתארגן? אני נותנת לכם כמה דקות לזה. אני שמחה שחזרתם ושאתם מוכנים. אני מבקשת שתעצמו לרגע את העיניים. אתם יכולים לנשום עמוק. אנחנו בתקופה לא קלה. המון אנשים בבית. הבית שלנו עמוס, ואנשים שבדרך כלל אנחנו לא רגילים שכולם ביחד בבת אחת בתוך הבית. כל הדברים שאנחנו יכולים לעשות בדברים, בזמנים אחרים או במקומות אחרים, אנחנו לא כל כך יכולים לעשות אותם. אז לפעמים אנרגיה שאנחנו מוצאים במקום אחר לא כל כך יכולה לצאת. אני מבקשת שתנסו להיזכר ביום שלכם, או בשבוע שלכם. האם היה לכם משהו שהפריע לכם בהתנהגות של בני המשפחה? האם יש משהו שהיה לכם כיף מאז שלא חזרתם מחופשת פורים? האם יש משהו שאתם מרגישים שהוא יותר ויותר קשה לכם ואתם לא מצליחים להגיד אותו? תנסו להיזכר בכל היום שלכם. אני בטוחה שהרגשתם וחשבתם הרבה מאוד על קונפליקטים. אז גם אם אתם לא יודעים מה זה בעצם קונפליקט, אני בטוחה שאתם מרגישים מה זה קונפליקט. קונפליקט זה עימות, סכסוך או ריב. משהו כזה, זה דברים שקורים בדרך כלל או בינך לבין עצמך, שאנחנו פחות נדבר על זה היום, או בינך לבין האנשים שמסביבך, במקרה הזה האנשים במשפחה שלך. אני יכולה לספר לכם קצת על הימים האחרונים שלנו במשפחה. יש לי שתי בנות קטנות, הן לא הולכות עכשיו לגן, ואני נמצאת ואני כותבת הרבה שיעורים לתוכנית השיעורים הלאומית ועושה כל מיני דברים בבית שקשורים לבית הספר שלי. בן הזוג שלי גם צריך לעבוד בבית, ואנחנו בבית לא כל כך גדול, יש לנו גם כלבה, ואנחנו פשוט כל היום מנסים לראות איך אנחנו מצליחים גם לספק את הצרכים של הילדות, שזה לאכול ולישון ולהתקלח וכל הדברים האלה, וגם כמובן עניין וללמוד. הבת שלי שאלה מתי נלמד על פסח, כל זמן שאר השירים של פורים. אנחנו בעצם כל הזמן חווים קונפליקטים. הבת הגדולה שלי בונה פאזל, הבת הקטנה מפרקת לה. הבת הגדולה בונה בקוביות, הבת הקטנה מפרקת לה. הבת הקטנה רוצה ללכת לישון, הבת הגדולה עושה רעש. אז יש לנו כל הזמן קונפליקטים ועימותים וסכסוכים וריבים. ובעצם מה שאנחנו ננסה ללמוד היום זה איך אנחנו יכולים לנסות לנהל את זה. אז תנסו לחשוב, מהם המשאבים שאתם חולקים עם המשפחה שלכם שגורמים כל מיני פעמים לקונפליקטים אצלכם בבית?
אז חמודים, אני מניחה שאם יש לכם מחשב, אתם קצת מתווכחים עליו. אם יש לכם טלוויזיה, אתם מתווכחים על מה רואים ומתי, וכמה רואים, כמה זמן מסך יש לכם. אני בטוחה שאם מישהו מכם מכין משהו ממש ממש חשוב, והכוס של הקפה של אמא בדיוק נשפכה עליו, זה היה מאוד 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 מעצבן. ואני בטוחה שכשאתם יוצרים כל מיני יצירות, אמא שלכם או אבא שלכם קצת מתעצבנים שהם דורכים על כל מיני צבעי פנדה, ומחכים ואפרונות על הרצפה. מישהו מכם בונה בלגו? מישהו מכם דרך פעם בלגו? זה ממש ממש לא נעים. אז אתם בטח גם רוצים את הזמן שלכם עם אבא ואמא, והם עסוקים בשיחות זום ובשיחות עם העבודה, וכולם מנסים ליצור את השגרה החדשה הזאת שאנחנו נמצאים בה. אלה הקונפליקטים שמתגלים במשפחה שלנו. במשפחה שלי אלה הקונפליקטים שמתגלים, חוץ מהטלוויזיה, כי אין לנו. אבל, ואלה בעצם קונפליקטים. עכשיו אני רוצה שתעשו איזושהי משימה קטנה, זה גם קצת לעברור בשבילכם, וגם כי אני לא יודעת לעשות דברים בלי לצייר. תיקחו דף לבן, דף כזה, ותחלקו אותו 3 פעמים לחצי, אוקיי? אני מחלקת פעם אחת לחצי, פעם שנייה לחצי, ועוד פעם אחת. בסופו של דבר, ייווצרו לכם, כמו בתמונה שאתם רואים ליד ההוראות, ייווצרו לכם בעצם 8 חלקים. 8 חלקים, 8 קלפים, שאחר כך אנחנו ניצור. אני אדגים את זה כאן על הלוח. זה הדף שלכם, אנחנו מחלקים אותו כך שיהיו בעצם 4 חלקים למעלה ו4 חלקים למטה. אני רוצה שבחלקים האלה אתם ממש תיתנו לעצמכם כמה דקות לצבוע, לקשקש. כרגע אל תחשבו על מה שאתם צריכים אחרי זה לכתוב פה, אבל תעשו את הצבעים פה בצבעים בהירים. אני אראה את זה כאן על הלוח, זה טיפה קשה להראות צבעים בהירים, אבל אני אראה לכם. נגיד אני עושה מסגרת ואני צובעת קצת. לא ממש צביעה חזקה. בואו אני עושה מסגרת, והפעם אני עושה פסים. נותנת לעצמי גם קצת להירגע עם הצביעה הזאת. אני באופן אישי מאמינה שבכלל זה מאוד מאוד מרגיע לצייר מה שנקרא דוגמאות, פאטרנים כאלה. למצוא לי דברים ולחזור עליהם. בעיקר עכשיו, בזמן הזה, שאין לנו זמן כל כך לעצמנו. וכן הלאה, אוקיי? אני אעשה את זה קצת יותר מהר, כדי שאתם תוכלו להתחיל לעבוד. אלה היו הקלפים שלכם. את הקלפים האלה אני מבקשת שתגזרו, ותקבלו בעצם 8 חלקים, 8 קלפים. אנחנו עכשיו ממשיכים למשימה שלנו. על כל כרטיסייה אתם צריכים בעצם לכתוב משהו אחד שאתם צריכים כדי שיהיה לכם טוב בבית. כמו שסיפרתי לכם קודם שאני צריכה את הזמן שלי מדי פעם לצייר קצת ולעשות דברים שמרגיעים אותי. או למשל אני יודעת שהבת שלי היא חייבת להיות מחוץ לבית. אנחנו חייבים לצאת קצת, במקרה שלנו לשמחתנו יש לנו גינה, היא חייבת להיות מחוץ לבית. אני יודעת שהבן זוג שלי הוא צריך כמה דקות ביום להיות עם המחשב, ושלא נשאל אותו שאלות, ושלא נדבר אליו, ושלא נעשה כל מיני דברים. ואני יודעת שהבת שלי הקטנה ממש ממש צריכה להקפיד על שעות השינה שלה, כי אחרת זה עושה לה ממש ממש רע. אז על כל כרטיסייה תכתבו משהו שיעשה לכם טוב בבית. יש לכם 8 דברים כאלה, אני בטוחה שאתם יכולים לחשוב על דברים כאלה. אחר כך, מאוחר יותר, אתם תציגו לבני המשפחה את הדברים שכתבתם. הכרטיסיות האלה אמורות לעזור לכם. הם בעצם ייתנו לכם איזשהו עזרה כדי להסביר לבני המשפחה את הצרכים שלכם. אנחנו לא ניתן לילדים במשפחה האחרים או להורים שלכם לשבת ולעשות כרטיסיות, אלא אם כן זה ככה בא בטוב במשפחה, אבל אתם בהחלט יכולים, וזה מאוד מאוד חשוב שתעודדו גם את האחרים, להביע את מה שהם צריכים, בשביל מה חשוב להם ומה אתם יכולים להתחשב בהם. אוקיי? אני אתן לכם 10 דקות בערך למשימה הזאת ואנחנו ניפגש עוד מעט. אני אבוא ככה עוד כמה דקות.
חמודים, אם הספקתם בינתיים רק לכתוב ככה, או שאתם תקועים בארבע דברים, ארבעה דברים שאתם רוצים שיעשו לכם טוב, אז תנסו לחשוב על עוד. אף אחד בדרך כלל לא שואל אתכם מה עושה לכם טוב, אז קחו את ההזדמנות הזאת. וקחו לכם גם את הצבעים, תצבעו, תקשטו את הכרטיסיות. הצביעה היא סתם עושה לנו טוב, ובכל מקרה. אז תמשיכו עם העבודה, ואני בטוחה שאתם עושים עבודה מעולה.
טוב, חמודים, אני די בטוחה שסיימתם, ואני רוצה להציע לכם לעשות איזה משהו קטן בזמן שנותר לנו. בשביל לעשות את השיחה הזאת באמת באמת בצורה טובה עם בני המשפחה, אתם צריכים ככה להזמין את כולם לארוחת ערב. זו דווקא הזדמנות טובה, כולם נמצאים בבית, לאף אחד אין הצגה ללכת אליה, או איזה סרט או איזה חוג, אז אתם יכולים להכין בזמן שנותר, בחמש דקות האלה, להכין איזו הזמנה מגניבה כזאת, לתלות אותה על המקרר, לצבוע אותה בצבעים חזקים, וללכת להגיד בכל הבית שאתם עושים היום ארוחת ערב, סומכת עליכם שאתם מכינים דברים טעימים ובריאים, ובארוחה הזאת זה יהיה זמן הבמה שלכם לדבר על הבעיות והדברים שאתם צריכים, ולתת לבני המשפחה שלכם לדבר על הדברים שהם צריכים. הכי הכי חשוב, שתדעו להקשיב. שתדעו להקשיב ותדעו לחשוב גם איך אתם יכולים לעזור לשאר בני הבית, כדי שהזמן הזה יעבור באמת בצורה טובה ונעימה. כן, בטוחה שאתם יכולים. אוקיי, חמודים. אז עכשיו אחרי שיש לכם את הכרטיסיות עם הרצונות שלכם, אתם יכולים לראות פה את הכרטיסיות שלי. זמן לצייר אני צריכה שהילדות שלי יהיו רגועות, אני צריכה קשר עם התלמידים שלי, מאוד קשה לי שאני לא נמצאת בבית הספר. אני צריכה שיהיה סדר יום כדי שכל הדברים האלה יקרו. אני צריכה שיהיה אוכל בריא, כי הכי הכי קל לי להתחיל להוציא כל מיני דברים לא בריאים. אני צריכה שיהיה סדר בבית, ואני צריכה לדבר עם בן הזוג שלי. וחשוב לי גם שיהיה לי זמן לקרוא, כי אם אני כבר בבית, אז שיהיה לי זמן לקרוא. אז עכשיו אני בעצם רוצה להזכיר לכם שלושה דברים. יש לכם את הצרכים שלכם, יש לכם את הצרכים של בני המשפחה, ויש את לדבר ולהקשיב. וזה בעצם מוביל אותנו לסיכום. אז אנחנו מסכמים. קודם כל, טבעי מאוד מאוד שיהיו קונפליקטים בין בני המשפחה, בעיקר עכשיו שאנחנו במצב אחר וקצת לחוץ. הדבר השני זה שאנחנו צריכים להתבונן פנימה ולנסות להבין מהם הצרכים שלנו, אבל הדבר היותר חשוב זה לנסות לראות גם מהם הצרכים של האחרים, להקשיב לאחרים כשהם מדברים אותם, ולנסות לראות איך אנחנו יכולים לעזור בזה. והדבר הכי הכי חשוב, שהוא מעל הכל והוא תמיד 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 חשוב, שתקשורת זה הדבר שהכי הכי עוזר לנו בכל מצב של סכסוך או בעיה. תמיד אנחנו צריכים לדבר, אנחנו צריכים כדי לנהל את הקונפליקטים בצורה מועילה, כדי שהם לא סתם יישארו ריב, כדי שלא סתם תצטרכו כל הזמן לחבות מין שריפות כאלה, אתם צריכים להתבסס על אווירה טובה וחיובית. לפעמים, אם אתם תתכננו נכון את הזמן, יכול להיות שתצליחו לפתור את כל הבעיות שלכם, או לפחות את מרבית הבעיות בבית. אני מאחלת לכם המון המון בהצלחה בשיחה הזאת, ואני בטוחה שגם אם בהתחלה זה לא ילך הכי הכי חלק, בסוף זה ממש ממש יעזור. אז שיהיה לכם באמת זמן טוב בבית ותיהנו עם המשפחה. אני בטוחה שזה יכול להיות גם נחמד.